היי, אני עמית אופיר ואני הבעלים של חברת מינוף עסקי בונים חופש כלכלי. בעזרת שיטת עבודה מיוחדת שפיתחתי, שנקראת סופר פרימיום, אני עוזר לבעלי עסק, נותני שירותים ואנשי מקצוע המעולים בתחומם, להפוך להיות בעלי עסק שמכניס למעלה ממיליון שקל בשנה, עסק שיש לו ריבוי של מקורות הכנסה, ובסופו של דבר מלמד אותם לעבוד עם הכסף הזה כדי לייצר הכנסה פסיבית ונכסים. אם אתם בעלי עסק שעונים לקריטריונים האלו, אתם טובים בתחום שלכם אבל אתם לא כל כך יודעים להתנהל עם כסף. יש לכם אולי בעיית מזומנים או תזרים בעסק ואתם רוצים לשפר את מערכת היחסים שלכם עם כסף, אני רוצה להזמין אתכם לשיחת הכוונה ממוקדת בנושא הזה כדי לעזור לכם לצאת מהפלונטר הזה שאתם נמצאים בו. נתראה בקרוב.